נמצאים סמוך ונראה ליום הדין, שבוע ממש לפני יום הדין, יום ראש השנה, ואנחנו בפרשת השבוע נקרא: אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל, וכו' וכו'. בפרשה האחרונה, פרשת כי תבוא, מנינו 98 קללות, צח קללות, שכל מי שמע אותם מיד רועד ומפחד. אנשים מפחדים לעלות לתורה, וזה הזמן של הגבאי להתנקם במי שהוא שונא אותו. חכה, אני מעלה אותו בשישי כי תבוא, אני אעלה אותו שם, אני אראה לו מה זה. אנשים לוקחים את זה אישי, וואי, ראית מה הוא עשה לי? שבת היינו בבית כנסת, ההוא העלו אותו, אחד העלו אותו שם, הוא לא ידע ששישי זה זה, והוא כל רגע, החזן, חבר שלו, הוא אומר, לא נעים לי, הרגשתי שאני מקלל אותו. מקלל אותו? אתה לא מקלל אותו? זה ציווי שהקדוש ברוך הוא, שמי שעובר על התורה, חלילה, הקללות יכולות לבוא עליו. אז אם כן, יש לנו בפרשה האחרונה צח קללות, ופרשת בחוקותה יש לנו שם עוד ממתת קללות. כל אחד ששומע את הקללות הללו מפחד. ריבונו של עולם, לא נעים לשמוע את זה, אבל היסוד הגדול זה לא הקללות, זה הפחד מהקללות, זה הפחד מלעבור על הקללה. מה מביא את האדם חלילה לקבל את הקללות האלה? אדם שמפחד וקונה איזה מוצר חדש למשל, והוא לא קורא את ההוראות יצרן, הוא אומר, לא אכפת לי מה כתוב, זה מפחיד, הוא לוקח איזה תרופה מסוימת, והוא לא מסתכל את ההוראות שם, הוא אומר, אני מפחד. זה שהוא לא יקרא את ההוראות, לא יגרום שזה לא יקרה. ההוראות של הקדוש ברוך הוא הן הוראות ברורות. אדם שהולך בדרך הישר, בדרך התורה והמצוות, ממילא הכל בסדר. אבל אם חלילה אדם ילך ויעבור על התורה והמצוות, כאן הוא צריך לפחד. ומה משה רבנו בא ואומר לנו? עם ישראל, אומר המדרש, פחדו, שמעו צריך כללות, כולם נהיו שמה לבנים, פחדו, רעדו מפחד. אומר להם משה, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, אל תפחדו, הכל בסדר, שום דבר לא קרה לאף אחד, הכל בסדר, מה יש לכם לפחד? לכאורה, משה רבנו, מה אתה עושה? כל המעניין היה שעם ישראל יפחד, ועל ידי כך ילכו וישמרו תורה מצוות, אתה עכשיו מוריד להם את כל האוויר? המטרה שהקדוש ברוך הוא הייתה להפחיד את עם ישראל, שאדם שעובר על החוקים שלו, זה העונש הצפוי לו. אז מה אתה הולך ועושה, ועכשיו מוריד להם את הכל בסדר, אל תפחדו, תהיו רוגעים, הכל בסדר. אלא היסוד הגדול הוא, שהפחד, אדם צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא לא מפחד. לא בגלל, יש דרגות בעבודת השם, יש יראת הרוממות, יש יראת העונש, ויש המאהבה. מאהבה זה הדבר הכי גדול שיש. אבל יש איזה סיפור על איזה אדמו"ר אחד, שיום אחד הוא בחודש אלול נכנס לבית מדרש ואמר לתלמידים שלו, אברכים, החודש הזה אני רוצה שאתם תשבו ותעסקו בספר ראשית חוכמה. מי שלמד פעם ראשית חוכמה, יש שם מסכת גיהנום, מסכת כיבוד הקבר, יש שם דברים לא נעימים לקרוא אותם, מפחידים מאוד. אדם שיקרא אותם יכול להזדעזע ולא להירדם בלילה. הוא אמר, צריך להתעורר, וזה הספר שמתאים שתלמדו בו. יש שם שלושה אברכים שהם הלכו באמת, תפסו את זה כמו שצריך ולמדו את הספר הזה, את המסכתות שם המפחידות. וכמה ימים לפני ראש שנה אמר להם, נו, מה קורה? איך עבד עליכם הספר? מה אתם מרגישים? אחד האברכים אומר לאדמו"ר, לא, הרב, אני אגיד לך את האמת, אני לא ישן בלילה, כולי רועד מפחד, אני ממש כל היום רועד, לא יודע, אני לא טוב לי. אמר לו האדמו"ר, הכל בסדר, תרגע, זה לא בדיוק בצורה הזאת, הכל בסדר, הקדוש ברוך הוא רחמן, הקדוש ברוך הוא אוהב, הקדוש ברוך הוא סולח, אל תדאג, הכל בסדר. הרגיע אותו. טוב, אברך יצא קצת, הרגע, היה ממש בפחד גדול. אברך שני, היה קרא את זה בתור מדרשים יפים, דברים מעניינים, יש כאלה רואים בזה מיסטיקה, חיבוט הקבר, גיהנום, זה דבר מעניין. אבל לא לקח את זה אישי, כאילו, בסדר, נחמד, למדתי עוד איזה מדרש יפה. אדמור אומר, נו, איך היה הלימוד? הוא אומר לו, הרב, דברים מאלפים, איזה יופי, איזה דברים יש שם, חבל על הזמן. הוא אומר לו, חבל על הזמן, תדע שלך, כל מה שקראת, אפילו לא דוגמית של הדוגמית, מה שיש שם באמת. זה כלום. אתה מסתכל על זה בתור יפה, זה כל זה אתה יכול לחוות עליך בפי מאות אחוזים. מה זה הפחיד אותו? חבל על הזמן, יצא משם כולו רועד. השלישי, שמע את זה, אומר האדמור, את זה, אמר לו, הכל בסדר, אל תפחד, הרגיע אותו. וזה, מה זה הפחיד אותו כמו לא יודע מה. מה הסיפור פה? זה מפחיד או לא מפחיד?
זה השלישי בא וישאל את הרב. הרב, תגיד לי, מה העניין? אחד, הרב אומר שצריך לפחד ולראות, שזה רק דוגמית, והשני, הרב אומר שזה הכל בסדר, הקדוש ברוך הוא רחמן. אלא היסוד הגדול הוא שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שאדם יעבוד אותו מפחד, מהירה. כי אדם שעובד את הקדוש ברוך הוא מהירה, זה בזמן שהוא ירא ממנו מפחד, אז הוא עובד, אבל אחר כך יעבור לו, הוא שמע איזה שיעור טוב, הוא פחד וזה, אחר כך ירד, נגמר. אבל אדם שעובד את הקדוש ברוך הוא מרוממות, מבין את הגדולתו של הקדוש ברוך הוא. מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהונזן ופרנס לכל ממילא, אדם יעבוד את ברו כל הזמן. אז העניין של הכללות זה עניין של הדעת שזה קיים בעולם. זה נמצא, ובאמת זה ראוי למי שעובר התורה, לציווי של הקדוש ברוך הוא, ראוי לקבל חלילה את הדברים הלא נעימים הללו. אבל תדע שהקדוש ברוך הוא מלך סולח, רחמן. למי? למי שמה עושה? שהולך מנסה. מי שאומר, אנחנו נראה במשך הפרשה, שמה אומר? שמה אומר, והתברך בלבבו לאמור, שלום יהיה לי. זה אדם הכי מסוכן. אדם שאומר, לי זה לא יקרה, אדם שאומר, הכל בסדר, שום דבר, בסדר, נלך בראש השנה, נאכל תפוח בדבש, נאכל ראש של כבש, נאכל קרטי, נאכל רימון, זה חג מעניין, מאוד יפה, יש ארוחות, יש טובות, הכל בסדר. אבל אחד שמפחד מיום הדין והוא מבין שהיום הזה גדול, וכל הגורל של היום הזה תלוי ב-48, של שנה כהונה כולה, תלוי ב-48 שעות, זה הגדול ביותר שיכול לדעת. שמה פתוח, חדר אוכל אמרתי. הממילא יוצא לנו שאדם שמלוקח את ראש שנה כיום הדין ולדעת ולהבין שיש לנו 48 שעות גורליות, 48 שעות ש-365 ימים תלויים ב-48 שעות הללו. כל שנייה שאדם יהיה לו בשנה הבאה, כל שנייה, אפילו אדם שהלך וסתם נשרט משולחן, נשרט מקיר, דברים קלים שאנחנו לא שמים לב אליהם, אפילו זה נכתב בראש השנה. כמה אנחנו צריכים לפחד? כל כאב ראש קל וקשה, כל כאב בטן, כל דברים יותר חמורים, כל נזק באוטו, ברכוש, דברים חלילה לא נעימים במשפחתיים וכו' וכו' וכו', פרנסה, בריאות של כלל המשפחה, של הקרובים, הכל ב-48 שעות מכניסה של ראש שנה עד צאתו, שם נגזר על האדם מה יהיה בכל השנה כולה. איזה פחד זה, איזה מפחיד זה. הרי אם אדם יש לו איזה משפט בעולם הזה, שהוא משפט קל, עבר באדום, נסע עם פלאפון ביד, רוצים לעשות לו שלילה, אז במקסימום יקחו לו שלילה של הרישיון, לא נעים לו טוב. הרי הוא ייקח את העורך דין הכי טוב שיש. וחודש לפני הוא לא ישן ויחשוב איך אני יכול להצליח במשפט, ואיך אני יכול לעזור למשפט ולהביא עוד הוכחות טובות. ולצאת מזה זכאי. הוא לא רגוע. יום יומיים לפני בכלל הוא כל היום מדבר על זה עם החברים ומסביבו, רק ינסה לראות, למצוא את זה פתח לבוא לפני השופט ולהוכיח לו שהוא בסדר. אז אם דבר כל כך פעוט, אנחנו כל כך מפחדים וכל כך רועדים ומנסים לעשות הכל להצליח בדין, וחלילה וחס, אם אדם היה היום אין דין מוות, לא, אף אחד אין לו, לא גוזר דין מוות. פעם מלאכים חופשי היו גוזרים גזר דין מוות. אם אדם היו גוזרים לאף גזר דין מוות, הוא יכל לישון, הוא יכל לאכול. באותו רגע של הבשורה, שהוא ידע שיש לו תאריך, חצי שנה, לא משנה כמה זמן לפני, הוא לא היה חי בכלל כבר, הוא היה מת לפני, מפחד. אז הקדוש ברוך הוא מלך רחמן, הוא מודיע לך מתי המשפט. והקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול להביא שום עורך דין בשום כסף. שום סנגור בשום כסף, שיהיה ממולח ביותר ומוצח ביותר, אף אחד לא יכול לבוא ולעזור לך. אתה מונחה לבד מול בית דין, מול הקדוש ברוך הוא. מישהו יכול לעמוד בזה? דוד המלך אומר בתהילים, סמר מפחדך בשרי, משפטיך יראתי. דוד המלך שלא ראה אף אחד בעיניים, גם את הארי, גם את הדוב יקעב דרך. נלחם עם אריה, נלחם עם דוב, הרג את גוליית, לא ראה אף אחד. אבל בחודש אלול סמר מפחדך בשרי. הוא היה רועד מפחד. מה אתה מפחד? מה אני מפחד? יש לי דין מול בורא עולם. זה לא מישהו שאתה יכול להסתיר ממנו. שום דבר. הכל גלוי ודע לפניו, בין מרית העין החיצוני, מה שאנחנו עושים, ובין המחשבות הלב. כל מה שאנחנו חושבים גלוי ודע לפניו. מישהו יכול להסתיר ממנו משהו? שום דבר. אז אנחנו לא נפחד? כמה אנחנו צריכים לדעת שכל רגע נתון ביום הדין הגדול הזה, זה יכול לשנות עולם שלם. אתה ובני משפחתך.
האם יהיה לך ילדים, האם יהיה לך אישה, האם תתחתן, האם תעשיר, אם חזה שלום הפוך, האם תבריא, אם חזה שלום הפוך. כמה אנשים עד עצם היום הזה, שנה שעברה, היו בראש שנה והיום כבר לא נמצאים פה? המון. כמה אנשים היו בריאים שנה שעברה והיום כבר לא נמצאים בבריאותם? חלקם נכים, חלקם בקושי שזיזים, חלקם נמצאים במחלקות השם ירחם. כמה אנשים היו עשירים והיום הם מקבצי נדבות? כמה אנשים היו נשואים והיום הם גרושים? השם ירחם. כל זה מתי קרה? לא אתמול, לא שלשום, לא שבוע שעבר. אבל המקרה היה שבוע שעבר. לא. זה קרה ביום הדין. שבוע שעבר הייתי בשבעה של השכן שלי, נפטר שם. אמרתי להם, משה לא נפטר ביום שני, הוא נפטר בראש השנה. אדם יכול ללכת רגיל, הוא לא יודע מה יש עליו. אומרת הגמרא מסכת ראש השנה, שיום ראש השנה דומה, כל עם ישראל עובדים, עוברים לפניו כבני מרום. אומרת הגמרא כמה פירושים, אחד הפירושים שמה, שהבהמות שהולכים בעדר, היו שמים להם מקום צר ללכת, שרק בהמה אחת יכולה לעבור, ואחת אחת עוברים שם, והבעל הבית עומד שם, ולוקח צבע אדום, וכל הסירים, מה עושה? צובע אותו. הכבש הזה עובר שם הלאה, ממשיך ללכת, הוא יודע שיש לו צבע על הגב, אין לו מושג מה יש עליו, הוא הולך מבסוט, הוא ממשיך לאכול באח, הוא מבסוט עם החברים שלו, אבל הוא לא יודע שיש לו צבע על הגב, שהצבע הזה מורה שהוא מיועד לשחיטה. כל אחד שיוצא מראש השנה, אין לו מושג איזה סימן יש לו על הגב. אין לו מושג מה כתוב לו על הגב, מה נחתם ביום ראש השנה, עד ראש השנה שתיכנס, עד הכניסה של ראש השנה בעזרת השם יום שני, אף אחד לא יודע מה נחתם ראש השנה שעבר. כל מה שנכתב ראש השנה שעבר זה 365 ימים עד כניסה של ראש השנה. כל דבר קטן גגדול. אז איך לא נפחד? כמה אנשים היום נמצאים בחרפת רעב ועלו מירי גררמה לביר העמיקתה, התרסקו. במה? ב-48 שעות. כמו שהכבש הזה הולך עם צבע אדום על הגב, הוא לא יודע שהוא מיועד לשחיטה, אותו אדם הולך עם צבע על הגב, השם ירחם, אחד הפרנסה, אחד בחולי, וגם הפוך. לחיים טובים ולשלום, ולעשירות, ולהצלחה, ולחתונה, ולילדים, הכל. במה? צבע אדום. אותו כבש שהולך עכשיו עם הצבע האדום על הגב, הוא יכול לעשות משהו עם זה? הוא יכול לשנות את הגזרה? אם הוא ילך למים, לאגם שם למטה שהם שותים, הוא ייכנס בתוך המים, ישתכשך טוב טוב טוב, מה יקרה לצבע? יעלם. אבל הבא יתחפש אותו, ירצה לשחוט אותו, אין צבע. ואין מים אל התורה. אם אגם, אם אדם חלילה נחתם לו ביום ראשון, נחתם משהו לא בסדר, יש חלילה איזה משהו על הגב, סימנו איזה משהו לא טוב חלילה, אדם יכול ללכת לנער את עצמו במים, בתורה, בחסד, במצוות, ולהוריד את כל מה יש לו על הגב. אבל זה כבר אחר ראש שנה. אנחנו עכשיו מקדימים תרופה למכה. לפני גזר הדין, אנשים מחכים ליום כיפור. למה? לבקש סליחה מהחבר שלהם. אבל יום כיפור זה מאוחר. כי אם הגעת עכשיו עם תיק לא טוב, שיש לך עכשיו מחלוקת, עם חבר, עם אח, עם משפחה, עם עובד, מעביד, שכנים, לא משנה עם מי, ואתה באת עם התיק הזה למה? אתה צדיק, אתה אומר שכתוב שאין יום הכיפור מחפר בעיני בני החברו, אז אתה מחכה למה? לערב יום כיפור, אני אבוא ויבקש סליחה. אבל למה להיכנס עם זה לראש שנה לדין? הרי ביום ראש שנה ידונו אותך עם התיק הזה על הגב, וזה לא טוב. למה לחכות לערב יום כיפור? הפוך, היום, שבוע לפני יום הדין, לפתור את כל הבעיות עם כל המסביב. אתה לא יודע איזה צער של מישהו שמקפיד עליך, לא יודע באיפה, דימה קטנה של יהודי שבצער ממך, והוא מקפיד עליך חלילה. וזה יכול לשנות את הדין, השם ירחם מקצה לקצה. אנחנו צריכים לראות רבותיי ולדעת שכל שנייה עכשיו, יש לנו מכירת סוף עונה, יש לנו שבוע לפני ראש השנה, שאנחנו יכולים לשנות את הגזר דין. לא מתחילים את הגזר דין להיכנס למשפט, ואז מתחילים לעשות תשובה, היום מתחילים לעשות תשובה. שבוע לפני ראש השנה, כל שנייה, כל רגע נתון, אתה יכול להפוך את כל הגזר דין. האדם אומר לעצמו, מה אני אשתנה, עזוב אותי, אני כל השנה גם ככה. רעת, מתרוצץ, בקושי, מתעסק, מה אני יכול לעשות בשבוע? עצם הרצון, עצם השינוי, מהות שאדם אומר, אני רוצה להשתנות, זה כבר מספיק הקדוש ברוך הוא. לא צריך להיות אדמור ביום אחד. עצם הקדוש ברוך הוא שרואה שאדם רוצה להשתנות, זהו, זה מספיק. קראתי ציפור מצמרר בירושלים, איזה אמא אחת, השם ירחם, בת 35, קיבלה מחלה קשה ביותר. היה לבת הגדולה שלה בת 14, והייתה צמודה לה בבית חולים שם, מכילה אותה. עוזרת לה, הייתה 3 שנים מאושפזת, וכבר הרופאים אמרו, נגמר הסיפור, מרימים ידיים, אין מה לעשות, לחכות ליום האחרון. יום אחד שהילדה נמצאת עם אמא שלה, האמא אומרת לה, ביתי יקרה, תצאי בבקשה מהחדר. היא הבינה שזהו, כנראה הולכת לצאת נשמתה, ונגמר, היא לא רוצה שהיא תראה אותה ברגעים האחרונים שלה.
הילדה יצאה החוצה בסערה והתחילה לצרוח ולפקוד שם, נקשה לאחות והבינה שכנראה זה גם הסיום, התקשרה מיד לאבא שלה, אומרת לה, אבא, אתה כל החיים הכנת שם מרחל מהמצב הזה, אמרת שתמיד אני אזכיר לך על נרות נשמה ודברים, תגיע מיד דחוף לפה. טוב, היא בוכה ובוכה ומתאספים מסביבה, אחיות, כולם מתאספים ומבינים שהם מנסים להרגיע אותה, ואחרי איזה מספר דקות שהיא נרגעת את זה, עוד פעם היא באה להתקרב לחדר, היא פותחת את הדלת, והיא רואה את אמא שלה יושבת על המיטה, ומדברת. אומרת, ריבונו של עולם, מה זה יעזור לך אם יהיה לך עוד מצבה אחת בהר הזיתים בירושלים? ניתן לך משהו? יוסיף לך משהו? שום דבר, נכון? מה זה יעזור לך אם תיקח את האמא ותשאיר את הילדים לבד בלי אמא שלהם? ניתן לך משהו? לא. אני מתחיינת לפניך, אני מקבל את עצמי למסור את כל חיי בשביל תורה. אבל אני אישה, אין לי חיוב לימוד תורה. היא מתחייבת שהיא הולכת לעזור לתלמידי ישיבות שלומדים תורה, ללכת ולהכיל אותם. חצי יום, מ-8 עד 2, היא הולכת כל בוקר ללכת ולבשל לתלמידי תורה, שיהיה להם כוח ללכת ללמוד תורה. כך היא מדברת עם הקדוש ברוך הוא, וכולם עומדים ומסתכלים עליה. רגעים האחרונים, היא אומרת, ריבונו של עולם, נשאר לה לחיות שעה, שעתיים. מה יעזור לך המצבה בהר הזיתים? וזה היא מקבלת על ההתחייבות הזאת. מדברת ומדברת, כולם עומדים, מסתכלים עליה, מבינים טוב, רגעים אחרונים, וזה בסדר. שמה אחרי מצב לא נעים, ופתאום היא אומרת לבת שלה, תביא לי בבקשה כוס מים. עכשיו אסור לה לשתות, השם ישמו, הקנה, הוושת שלה, הכל הלך. מחורסה, מלך, אסור לה לגעת מים, והאחות אומרת לה, אסור לה לשתות. היא אומרת, אמא מבקשת, אני הולכת מביאה. היא רצה, מביאה לה כוס מים ונותנת לה. היא לא שתתה כבר חודשים אגבי חודשים, הכל דרך הוריד, הכל... נותנת לה כוס מים, היא מברכת שהכל נהיה בדברו. הילדה מבינה שהיא רוצה להצדיק עליה את הדין שהכל נהיה בדברו, ובזה לסיים את נשמתה. היא שותה את הכוס מים, מסיימת אותה. השם ישמור, אדם שלוש, אתה חודשים, הוא בקושי לוגם, נוגע עם הלשון. מורידה את הכוס. מבקשת עוד כוס מים. ארבעה כוסות היא שותה, ואחר כך היא אומרת לה, תביא לי משהו לאכול. וכולם, כל הצוות עומד שם, ופשוט לא מאמין מה קורה שם. הרופא הבכיר שם, מנהל בית החולים, של המנהל מחלקה של השם הרחם הזה, רואה שם את ההתקלות הזאת, הוא מבין משהו שהוא קורה, הוא גם ניגש לשם, הוא רואה את זה מול העיניים שלו. תביאו לאכול. היא מתחילה לאכול, אוכלת. הגברת הזאת, תוך שבוע יצאה מהבית חולים, עם מונית בדרכה לביתה. והיא חיה עד היום, כבר עבר 35 שנה. למה? כי היא קיבלה על עצמה, ברגע נתון, היא עוד לא ביצעה את זה, אני רק הולכת לעזור ללמודי תורה. יוצא מפה שאדם מקבלה קטנה, יכול לשנות את הגזר דין שלו, ולצאת מהמקום שאין לו לאן לצאת ממנו. אדם בקבלה קטנה בשבוע לפני יום הדין, אומר ריבונו של עולם, הבנתי. אני רוצה לעשות שינוי דרסטי בחיים שלי. אני רוצה לקבל עליי משהו, לעשות משהו לכבודך. ברגע שאדם קיבל על עצמו את הדבר הזה, נגמר הסיפור. הקדוש ברוך הוא אומר, הלאה, עזבו אותו. הרי הגמרא מסכת ברכות אומרת שאסור לאדם ללכת במקום סכנה. למה? כל מי שהולך במקום סכנה פותחים לו את הספרים שלו. האם להציל אותו או לא להציל אותו? למה? כי השטן מקטרג בשעת סכנה. מגיע לך נס להציל אותך במקום שאתה נמצא או לא מגיע לך? אם אדם ראוי פותחים לו את הספרים שלו, אומרים בוא נעזר צדיק, עושה חסדים, מצוות, מתפלל, לומד, מעולה, מצילים אותו. אם לא, חלילה, נגמר הסיפור, גומרים את האדם. אומרת הגמרא שעד אף פעם אסור לאדם ללכת במקום סכנה, כי אף אחד לא רוצה שיפתחו לו את הספרים שלו. בעולם הזה, אף אחד לא רוצה שיפתחו לו את הספרים שלו. לא מס הכנסה, לא זה, לא זה, שישארו אצלם, שיהיו בריאים. אף אחד לא רוצה שיהיו בעולם הבא שיפתחו את הספרים, מי אתה ומה אתה עושה? אפילו רבי שמעון בר יוחאי פחד ואמר שהוא רוצה שהקדוש ברוך הוא ידון אותו כי הוא רחמן, כי בבית דין של מעלה יפתחו את הספרים, הוא מפחד מזה. אז אנחנו, מי רוצה שיפתחו את הספרים? אומרת הגמרא עוד כמה דברים, מה גורם לאדם שיפתחו את הספרים שלו. אדם שאומר לחברו, אל תדאג, הקדוש ברוך הוא ישלם לך. מי שאומר כזה דבר לחבר שלו, שהוא רב איתו מכעס, הקדוש ברוך הוא אומר, תעשי, ישלם לך, אין בעיה, בוא נראה מה קורה בספרים שלך. קודם כל נעבור עליך, נראה שאתה בסדר, ואחר כך נלך אליו, נראה מה קורה איתו. אתה גורם שיפתחו את הספרים, גם לך פותחים את הספרים. יוצא מפה שאדם, קשה מאוד שהוא יצא זכאי בדין שפותחים את הספרים. ומה כתוב? בראש השנה, ספרי חיים ומתים לפניך נפתחים.
כל אחד ואחד מאיתנו הולכים לפתוח את הספרים. אף אחד לא רוצה שיעיינו בספרים שלו. לא נראה שיש שם דברים מעניינים. לא נעים. אז איך גורמים לקדוש ברוך הוא שלא יפתחו את הספרים שלנו ביום ראש השנה? איך גורמים לקדוש ברוך הוא שיגיד, תעזבו, אתם רואים את זה? העבירו, העבירו מאחורה, אל תעבירו את זה במשואה, מאחורה. על ידי שאדם היום, שבוע לפני יום הדין, אומר ריבונו של עולם, הבנתי, שנה הזאת ריחפתי, עשיתי, כשתוללתי, הלכתי, לא עשיתי רצונך, יכלתי לעשות הרבה יותר. גם אם עשיתי, יכלתי לעשות הרבה יותר. עצם השינוי בתודעה והקבלה הזאת שאדם מקבל על עצמו, הקדוש ברוך הוא אומר, ספר הזה, אל תעברו עליו, די, חיים טובים, שנה טובה, בריאות, פרנסה, עושר, כל טוב. קחו את זה, אל תפתחו, לא מעניין. למה? כי הוא הבין את עצמו. פיתחו לי פתח כיחודו של מחת. אני ראיתי את הפתח הזה שהוא רוצה, נגמר, די, קיבלתי את מה שרציתי. ממילא לא צריך לפתוח את הספרים, כי מי שפתחו את הספרים, קשה מאוד, קשה מאוד שיצא בזה זכאי. לכן שבוע לפני, לא לחכות. לא לחכות ליום הדין, לא לחכות שיכנס ראש שנה ואז להרגיש את ראש שנה. היום, מראש חודש אלול היה צריך להרגיש. אבל היום, שבוע לפני יום הדין, להרגיש שכל שנייה ושנייה, כמה דברים, ברוך השם, כולנו חיים כולכם היום, שמחים ובריאים, מודים לקדוש ברוך הוא כל שנייה. כמה דברים אנחנו עצמנו היינו עכשיו לעשות ריסטארט אחורה על כל השנה, מיר השנה שעבר, כמה דברים הייתי רוצה שלא יקרו לי השנה. כל אחד יש לו דברים. כל אחד יש לו עכשיו איזה רשימת משאלות שאומר, בוא נעזה, חבל שזה קרה, איזה תיקון, כפרת עוונות. דברים לא נעימים. היה הרבה דברים טובים, הרבה דברים שלא היינו רוצים שיקרו. כל הדברים האלה שלא היינו רוצים שיקרו, יכלנו לוותר אותם. במה? בעוד קבלה אחת לפני יום הדין. בעוד מעשה טוב, בעוד הבנה עצמית שאני צריך להשתנות. הקדוש ברוך הוא רוצה רק שנבין שאנחנו לא בסדר, לא רוצה חלילה לקוט אותנו. ברגע שהקדוש ברוך הוא רואה שהאדם מבין שהוא לא בסדר, ממילא. די, הוא עוזב אותו, נותן לו. אבל זה אסור להיות שעננים. וזה מה שאנחנו רואים בפרשה, שמשה רבנו מוכיח את עם ישראל, הוא מרגיע את עם ישראל, זה מה? אתה צריך לדעת שיש כללות מפחידות ולא נעימות, אבל למי שאומר, בשרירות ליבי אלך. עזוב אותך. זה כבר, ברוך השם, אני בן 50, 60, 70, 30, 40, כבר עברתי, ברוך השם, עשרות ראשי שנה. הכל בסדר, חיים כולכם, בסדר, עוד ראשי שנה, נעבור את זה, יהיה בסדר, אל תפחידו, לא צריך יותר מדי, אל תלחיצו. הכל בסדר. פה זה הסכנה. אבל אם חלילה עובר ראש שנה וקורה משהו לא נעים ולא טוב ואתה רוצה לשנות את הגזרה, זה כבר מאוד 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 קשה, כמעט בלתי אפשרי. אבל מה קורה? אנחנו בימים נוראים חיים את ראש שנה, כיפור, אנחנו חיים את זה. עובר החגים, מתחיל תשרי חשוון, כסלו, טבת, שבט, אדר, אתה כבר במהלך השנה שקורה משהו חלילה לא נעים, אתה לא משחזר אחרות, אתה אומר בוא נאכלתי לפקוט עוד בראש שנה ולבטל את זה. אתה עכשיו כבר במרוץ החיים. ואז מה אתה מחפש? איזה סגולה יש לעשות? איפה הרבנים? מה עושים? נוסע לכותל, רבי שום ברוך הוא מנסה להפוך את העולם. אבל כל זה מה שתעשה זה אפילו לא על פי את האחוז כוח למה שיכלת לעשות לפני ראש שנה בדימה אחת, בקבלה אחת קטנה, יותר חזק פי 100 מכל הקברי צדיקים שתלך עכשיו ותקרא את השמיים ותגמור ספר תהילים בבחיות ותלך ותצום שבוע שלם. כל זה לא קרוב אפילו לאחוז אחד. לקבלה שאנחנו עכשיו נקבל על עצמנו. כל אחד יקבל על עצמו משהו, שבוע לפני יום הדין, זה פי 100 מכל מה שתעשה, הכי גדול גרנדיוזי שתחשוב שתעשה אחרי שנה, לבטל דבר שאתה לא רוצה שיקרה. כמו שאומרת הגמרא, כיוון שעלה לגרדום, אומרים לו, אבי רבון ויפטר, שאדם כבר קרא לו משהו, מה אתה אומר, הקדוש ברוך הוא? קח את זה, לא רוצה, בבקשה, תוציא את זה ממני. תביא לי רבון. מי שיכול לתת רבון הקדוש ברוך הוא? אחרי שכבר זה קורה, זה מאוד מאוד קשה. רגע שנגזר הגזר דין ונחתם ביום כיפור, כבר מאוד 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 קשה לשנות. בחיות, תפילות, נכון, אף פעם, אפילו חרב חדה מונח על צווארו של אדם, הייתי יש מן הרחמים. תמיד להמשיך להתפלל. אבל זה הרבה יותר קשה מאשר שהיום במחיית, בשנייה, בתפילה, בקבלה קטנה שאתה מקבל על עצמך, ופשוט זה לא היה. זה לא יהיה, זה לא כלום. אז למה לחכות חלילה שיקרה ואז להתחיל להתפלל וחפש גולות ותפילות ועניינים שאם אנחנו נעשה אחוז אחד ממה שאדם יעשה חלילה בשעה צרה, הוא פותר את זה מלכתחילה בלי שום בעיה. וזה הפחד של הגזר דין. זה כל אחד מטעון צריך להרגיש. להיות סוחרים טובים. כמו שאמר אדמו"ר אחד, שהוא הלך פעם אחת עם תלמידו, הוא הלך בדרך, והוא שומע איזה עיקר אחד צועק על הבן שלו, ואומר לו, בני, תפסיק להיות עצלן, תפסיק לישון כבר. תדע לך שמי שעובד בחודש הזה, נח כל השנה כולה. אז חודש הזה חודש קשה, חודש של חרישה, של זריעה, של קשה.
אבל אחר כך אתה הולך לישון, הכל בסדר, אתה קם מתי בקצירה, אתה מבסוט, הכל בסדר. אומר אדמור לתלמיד שלו, אתה שומע? זה, הוא התכוון עלינו, זה חודש אלול, מי שעובד בחודש הזה, מי שמשקיע, חורש, זורע, עובד, קבלות, תפילות, אפילו שכל השנה היית רדום, כל השנה כולה אתה יכול להיות רגוע, אתה יכול להיות בסדר, אתה אומר, איזה כיף, זה צריך להיות סוחר טוב. יהודי הוא יודע להיות סוחר טוב, הוא אוהב להיות סוחר טוב. מה זה להיות סוחר טוב? זה היום. הימים הללו, כל שנייה, כל רגע נתון, זה לשנות את הגזר דין. לא אחרי שיעבור ראש שנה. ברגע שעבר ראש שנה, נגמר הדין. מה עכשיו? זה לתקן מה שנכתב בראש שנה. נכון שזה יותר קל לתקן את מה שכתב בראש שנה עד יום כיפור וביום כיפור, אבל למה לכתוב, למה למחוק את מה שנכתב בנייר, להתחיל למחוק אותו ולכתוב מחדש? לא דומה מה שנכתב על דף נקי מאשר נכתב על דף מחוק. בוא נכתוב דברים טובים. בוא ננצל את השבוע הזה. אדם שמוריד דמעות בסליחות, הוא מבין, אשמנו, בגדנו, מבין את מה שאנחנו אומרים, אנחנו מבינים שזה דברים שאנחנו בגדנו בקדוש ברוך הוא, אשמנו, דברים לא נעים אנחנו אומרים על עצמנו, זה מציאות. יכול לשנות הכל, בדימה אחת, בתפילה, בקבלה טובה, במעשה טוב, ולהגיד ריבונו של עולם, הבנתי, אני רוצה להתקדם יותר. ומה? אני רוצה לקבל על עצמי משהו. אבל איפה היצע הרבה, הוא אומר, תדר, עכשיו יש לו עירורים וזה, ואז הוא אומר, אתה חייב לקבל על עצמך, משהו. מה תקבל על עצמך? ואז היצר הרע, החכמולוג הזה, מלך זקין וכסיל שעושה אותנו כסיל, מביא לך עכשיו את הקבלה הכי קשה לקבל. ואתה בסערת רגשות, בפחד לפני יום הדין ובצדק, ואתה אומר, עכשיו אני חייב, זהו. אני עושה משהו שהוא לא מתאים לך. כל אחד צריך לקבל קבלות לפי דרגתו. לא פתאום לקפוץ 10 דרגות מעלה ומה קורה, יחזיק בזה יום, יומיים, שבוע, שבועיים, יתרסק ויזוב כלום וזהו. ואז גם את זה הוא לעשה, ויצר רע מבסוט. כל אחד צריך לעשות כמו היצר. הגמרא מסרת סוכה דף נ"ה מביאה, שלעתיד לבוא בעזרת השם בקרוב, הקדוש ברוך הוא, לפני ביאת המשיח, לוקח את היצר רע ושוחט אותו. הצדיקים עומדים והרשעים עומדים. הצדיקים בוכים והרשעים בוכים. הצדיקים בוכים, שואלת גם למה הצדיקים בוכים. הצדיקים מסתכלים עליו ואומרים, בוא נה, איך ניצחנו ער כל כך גבוה? תראה איזה גודל של דבר, זה מלאך, כולו מש, איך ניצחתי אני בשר ודם, עמדתי מול הניסיונות שלו, איך עמדתי בזה? בוכים. והרשעים למה בוכים? הם רואים אותו כחוט השערה. איך חוט כזה דק לא הצלחתי לנצח? רגע, אז מה המציאות? היצרה הוא חוט השערה או שהוא ער גבוה? לפני מעשה, בשעת הניסיון זה ער גבוה. אחרי שעברת לי ניסיון, אתה אומר, איזה שטויות זה היה. למה שאתה בבוער בסערת רגשות, בתוך התאווה שלך באמת לעשות את זה, אתה כולך, אתה רואה את זה כמו הר, אני לא מסוגל לעמוד בזה. אחרי שניצחת אותו, אתה רואה את זה כחוט השערה. מה זה חוט השערה? זה היצרה. כולו חוט אחד גדול, אבל הוא מומחה. איך הוא קושר אותנו? חוט ועוד חוט ועוד חוט ועוד חוט, כמו דמות הגמרא, שהוא כמו חוט של קורי עכביש. אתה לא שם לב, אתה לא רואה את זה אפילו. הרי היצרה לא בא לאדם ואומר לו, לך תעבוד עבודה זרה. לך, אף אחד לא ישמע לו. היהודי הכי רחוק שיש, יגיד לו, מחר הבוקר לך תעבוד עבודה זרה. למה? הרי עבודה זרה, שאדם עובד, הוא מתנתק עם הקדוש ברוך הוא, נגמר. למה היצר הרע לא אומר לאדם, לך תעבוד עבודה זרה, וזהו, גמור איתו, נגמר. כי היצר הרע הוא חכם. הוא יודע שהאדם לא יקשיב לו. מה הוא מתחיל? קודם כל הוא מוריד אותו בקטנות. הלכת עם ציצית, עזוב אותך. לילה, לאו זמן ציצית, תשים רק בבוקר, לא בלילה. בלילה, תפילת ערבית, הגמרא מסכת ברכות אומרת, זה רשות, לא חובה. עזוב אותך שטויות, תתפלל בבית, קורונה מסוכן, אנשים, אל תתפלל, ביחיד. אחר כך לא צריך בכלל. יצרה מוריד אותנו בחוטים, עוד חוט, והוא פורם, ואתה לא שם לב בכלל, עוד חוט הוא פורם, ועוד חוט הוא פורם, ועוד חוט הוא פורם. ופתאום אתה אומר, בונה, אני לא מכיר את עצמי, תראה מה זה, השנה התרסקתי, לא זה, זה לא זה, כל מה שעשיתי. איפה זה? זה היצרה, אלוף. פורם, אם פורם בעדינות, יש לו זמן, הכל בסדר. אותו דרך אנחנו צריכים לעשות עם היצע הרע, אותו דבר. להוסיף לו חוט, הוא לא שם לב אפילו. לפני שאני הולך לישון, שתי הלכות. ספר מוסר, לוקח ספר טוב, קורא עמוד לפני שאני הולך לישון. מה אני עושה? בבוקר נוטל תילת ידיים. מברך ברכה ראשונה, לא ברכה אחרונה, תכבד, אין בעיה. הולך מברך ברכה ראשונה. כל מיני דברים קלים שאתה מוסיף בלי שהיצע הרע בכלל כביכול שם לב, למה? כי זה משהו שאתה יכול להתמודד איתו. מברך אשר יצא מתוך הכתב. אתה כבר מברך אשר יצא, ריבונו של עולם. מברך מתוך הכתב. עוד כמה שניות זה ייקח? עוד 10 שניות? עוד 15 שניות? והחפץ חיים כותב שמי שמברך, מי שמברך אשר יצא מתוך הכתב מילה במילה, מובטח לו שלא יכלה. כמה אנחנו צריכים את זה בתקופה הזאת? לא צריך שום דבר.
רק תגיד אשר יצא מתוך הכתב, מילה במילה, תבין מה אתה אומר, תודה לקדוש ברוך הוא על הגוף הנפלא שלך, יש לך הגנה. זה השיטת עבודה עם היצר. כמו שהיצר הבא ומוריד לנו חוט ועוד חוט ועוד חוט, ותוך פתאום שנה, שנתיים, שלוש, פתאום אתה אומר, בוא נה, תאריך הידרדרתי, אני לא מכיר את עצמי, אותו דבר אנחנו. נוסיף לו חוט ועוד חוט. ללכת לישון מתוך דברי תורה, בדרך אני כבר נוסע באוטו, מה יש לי לשמוע רדיו וקשקושים, בלבלים את המוח, כל הלשון הרע זה. שים דיסק, שים דרשה. אתה כבר נוסע, תרוויח דברי תורה. כל מיני דברים קטנים שאתה עושה אותם במהלך היום, ואתה לא מרגיש אותם, וזה נכנס להרגל, ואתה עובר להרגל הבא, ועוד הרגל, ועוד הרגל. אדם בהתחלה שהוא שם ציצית, הוא מרגיש כבד, אתה מתרגל את זה, אתה אומר, בוא נה, שטויות, שכחת בכלל שזה עליך, אדם, מי זוכר שזה נמצא עליך בכלל? זה שיטת עבודה עם היצר הרע. וזה השיטה שצריך לעשות לו שבוע לפני ראש שנה. אין דבר כזה שאדם לפני ראש שנה מגיע ליום הדין ולא מקבל על עצמו קבלה. אין מציאות כזאת. הרי שאדם הולך למשפט פה בעולם הזה, אז הוא שומע קודם כל היצר, השופט אומר לו מה? קודם כל דבר ראשון, אני מה עושה? אני מודה באשמה, אני מתנצל, זה אף פעם לא קרה לי, זה לא יקרה. הוא מנסה להתנצל. הדבר הראשון שאנחנו צריכים לבוא לקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו בהתחלה, בשביל שלא יפתחו לנו את הספרים, ריבונו של עולם, אני לוקח עלי קבלה. לפני הכל אני לוקח קבלה. איזה קבלה? כל אחד עם עצמו ידע מה יכול לעמוד בזה. אחד אשר יצא, אחד ברכת המזון, אחד ברכה ראשונה, אחד ציצית, אחד שתי הלכות ביום, אחד במקום להניח תפילין כל יום, מסתכל מתי השקיעה, להניח 10 דקות לפני השקיעה, לצאת בבוקר לפני העבודה, כל אחד לפי רמתו, אבל לקבל קבלה. ברגע שהקדוש ברוך הוא רואה שהיהודי הצדיק הזה, הבן שלו מקבל קבלה, ממילא אדם יכול להיות רגוע. וזה המסר הגדול שיש לנו שבוע לפני יום הדין. אף אחד אסור להיות אדיש. אף אחד אסור להיות אדיש. כל אחד צריך לדעת מאיתנו שזה לא רק אתה. לא רק אותה. אני אמרתי בסייעתא דשמיא, כי תצא, לפני שני פרשיות אמרנו, כי תצא למלחמה על אויביך. כי תצא למלחמה, מי יוצא? אחד, נכון? רשום ביחיד. מה זה אויביך? זה רבים. איזה אויביך? אמרתי שתי פירושים, רק ראיתי שהחידה כותב, אויביך זה המקטרגים שיש לך גם בעולם הזה, עולם הבא, הם רוצים לחסל אותך. פירוש שני, אמרתי, זה העניין שאתה אומר, מה אכפת לך מה אני מתמודד מול היצר? זה היצר שלי, אני מתמודד איתו, לא מתמודד איתו, מה אכפת לך מה אני עושה איתו? אז ידוע, המשל הידוע של אותו אחד שנסע בספינה והיה לו חדר בתוך הספינה, ושימם לו ימים שתים להם שם בים, די כבר נמאס לו, כבר רוצה משהו מעניין, לקח מקדחה והחליט שהוא עושה חור קצת, רוצה שיכנס לו מים, מה הבעיה? ואז בוודאי שכולם שומעים פתאום קדיחות בתוך הספינה, כולם רצים לראות מאיפה זה. אז רואים אותו שהוא קודח לעצמו בספינה, בקרקע. מתחילים לצעוק עליו, תגיד, אתה נורמלי, מה אתה עושה? תגידו לי, אתם מתביישים, חדר שלי, הזכרתי, שילמתי עליו, צאו החוצה, חוצופים, צאו החוצה, תנו לי לשמאל, אני רוצה בחדר שלי. יתנו לו, יקשרו אותו, יזרקו, תגיד, אתה נורמלי? ברגע שאתה עושה חור, כל הספינה טובעת. וזה כי תצא למלחמה לאויביך. ברגע שאתה יהודי מצליח להילחם עם היצר שלך, אתה משפיע ועוזר לשני, לאחיך, גם להצליח עם היצר שלו. וברגע שאתה נופל, אתה גם מחליש אותו. את השני שיפול עם היצר שלו. ממילא יוצא שכל אחד ואחד מאיתנו שמתחזק עכשיו, אתם ניצבים היום כולכם. כל הפרשיות שקראנו לפני, איך זה היה? כי תצא, כי תבוא, הכל ביחיד. אישי, יש לך עבודה עצמית. עכשיו הפרשה הקרובה שזה ממש סמוך לראש שנה, אתם ניצבים היום כולכם. ברגע שמגיע הדין, כל עם ישראל נמצאים בכף אחת. כולם ביחד. נגמר. הקדוש ברוך הוא דן את כולנו כיחידה אחת. הגמרא והזוהר הקדוש כותב שאדם צריך להרבות עליו רעים, שיאהבו אותו כמה שיותר אנשים, תהיה אהוב. למה? אומר הזוהר הקדוש, אם חלילה נגזר על האדם גזירה לא טובה, אבל אם יקיימו את הגזירה הזאת על אותו בן אדם, האנשים מסביבו יסבלו כחבר שלהם, והם אוהבים אותו והם ישמעו את הצרה שהוא קיבל, יכאב להם מאוד. אם אותו חבר שמסביבו לא צריך ברמה שלו לסבול את הצער הזה, ירחמו על אותו יהודי שלא יקבל את הצרה הזאת, רק בגלל שחבר שלך לא יהיה בצער. אז יוצא שכולנו כיחידה אחת. אם על צער הקדוש ברוך הוא מתחשב ביהודי שלא יהיה צער בגללך ולא מגיע לו הצער הזה, אז אתה לא תקבל עונש. אז כמה אנחנו תלויים אחד בשני? אז ברוב יום השנה אתם ניצבים היום כולכם. כולנו ביחד נמצאים כיחידה אחת. מה זה כולכם? אם אנחנו נגיע שאנחנו מפולגים, ויש לנו חלילה כסח עם חברים, משפחה או לא יודע מה, אז איזה כולכם הזה? איך אתה יכול לגשת לדין? ותמיד היצר, כאילו הטבע האדם, גם בפורים זה ככה, שמביאים משלוחי מנות, למה מביאים משלוחי מנות? לקרב בן אדם לחברו, למי מביאים משלוח? בדרך כלל לא אוהבים. אבל המטרה זה לקרב בין מישהו שהוא לא חבר שלך. כל
כל השנה היה זה מין אימות, אתה מביא לו משלוח, קירוב לבבות, סליחה, מכילה, זה המטרה. אבל בדרך כלל, למי נותנים משלוחים? רק לחברים. ראש השנה, למי מתקשרים להגיד שנה טובה? לכל אלה שהכל בסדר. תתקשר אל הראש, היה לך איזה קטל עצה, אז תקשר, תגיד לו, וואלה אחי, סליחה, וזה, שנה טובה. נראה לך? אתה מטורף? למי כולם מתקשרים? דווקא למי שהכל בסדר, אבל זה לא המטרה. המטרה להתקשר להגיד שנה טובה, לבקש סליחה ממי שהיה לך. יש כאלה שמבקשים סליחה מכל העולם, אבל לא ממי שמצריך. הוא הולך ברחוב, אומר לו אח שלי, שנה טובה, סליחה אם היה משהו. לא מכיר אותך אחי, על מה סליחה? לא סליחה אחי, אם היה, סליחה. אבל הוא אתמול רב זה איתו בכנסת, בקש ממנו סליחה, זה? מה אח שמו, נראה, אני אבקש ממנו סליחה? זה היצר האלוף לעשות איתנו. אנחנו לוקחים את העיקר ועושים אותו תפל, ואת התפל עושים עיקר. אז קודם כל לפשש במעשינו, כי בינם לחברו לא ראש השנה מחפר, ולא יום הכיפורים מחפר, שום דבר לא מחפר, עד שילך וירצה את חברו. אז הדבר ראשון לנקות עצמנו ביום ראש שנה. עד ראש שנה מהדבר הזה. עכשיו, יש כאלה שחושבים שבינם לחברו זה דווקא השכנים, העבודה, בינם לחברו זה גם בתוך הבית, גם עם האישה, וגם עם הילדים, וגם עם ההורים, זה גם האדם לחברו, זה בינם לחברו. זה לא רק השכנים והעבודה והמסביב. ללכת לרצות ולדעת, לבקש סליחה, להודות על הטעות, לא נהגתי בסדר, הייתי לא בסדר, אני מבקש סליחה, אני בעזרת השם משתדל יותר. לאחר מכן, בד בבד לעבוד עם אדם לחברו, לבקש מהקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, תפתח את הלב שלי, אני רוצה להתקרב אליך. אני רוצה להיות יותר טוב. זה גם רצון. עצם זה שאדם מרגיש, אין לי כוח, לא בא לי לעשות כלום. בעצם זה שאתה רוצה, אתה אומר ריבונו של עולם, אני רוצה, תן לי את הרצון הזה, זה כבר משהו. לפני כמה שנים, אחד מחודש אלול, לפני 4-5 שנים אולי, עם אחד מהסבבים שאנחנו עושים עם הרב בארץ, ברוך השם, מחזקים את עם ישראל. לא זוכר איפה היינו בצפון באיזה שיעור. ואז אחר כך היה כנס פה באולמי שרת, ליד בניין העירייה, יש שם כנס, כנס נשים, כנס חיזוק. גם הרב היה צריך לדבר שם. הגענו לשם, ולפני זה הרב דוד יוסף, שמשמור אותו, הבן של מרן רבינו עובדיה יוסף, היה שם. ואני לא אשכח את הסיפור הזה כל החיים שלי. היינו שם, ובדיוק לפני הוא היה לקראת סיום, והוא סיפר שם סיפור שצמרר אותי ואני אשכח אותו, והוא תמיד מחזק אותי מחדש. מה הכוח של תפילה בימים האלה, ראש שנה, כיפור, לפני כמו שאמרנו להקדים? הוא סיפר ככה. בבית כנסת שלו בירושלים, בארנוף, היה לו איזה יהודי אחד שיושב כמובן תמיד ממולו, הרב יושב בפינה, וספסל ממולו יושב איזה יהודי אחד, נעים הליכות, כולם אוהבים אותו, דואג לכולם. ונעלם תקופה בן אדם. שואל וזה, כנראה משהו, זה אחרי תקופה. הוא חוזר בלי שערות, עם כובע כזה, מנסה להסתיר את השערות שלו, הרב רזה כולו. הרב מסתכל עליו, מבין משהו לא קשורה. אחרי השיעור, הרב קורא לו, אומר, איפה אתה נעלמת כל כך בזמן, מה זה? הוא מתחיל לפקוט לו, השם ירחם, הם גילו לו את המחלה. ואומרים שאין לו הרבה זמן, יש לו לספור את הימים אחורה. הוא בוכה ובוכה ובוכה, זה היה, אומר, ממש סמוך. לראש השנה. בשנייה אחת, כל הבית כנסת היה מזה, הוא לא סיפר את זה לאף אחד, כל הבית כנסת מאוד עדשים, כולם שמעו את זה, כל כך היה אהוב על הציבור, כל כך נעים הליכות ודואג לכולם, כמה שמעו את זה, היו בהלם, כולם ממש לא יקלו את הבשורה הזאת. מספר הרב, עובר הימים, מגיע יום ראש יום הדין, ראש יום כיפור, כולם באים לבית כנסת וזה, ואותו יהודי תופס לו איזה פינה בבית כנסת, לוקח מקום אחר, לא מול הרב, הולך איזה פינה ככה נידחת בצד הבית כנסת, ושם לפני תפילת נעילה ככה שמתחילים, כל הבית כנסת ככה לפני 18 קצת שקט, פתאום אותו יהודי מתחיל לצעוק בבית כנסת. ריבונו של עולם, אני רוצה לחיות! מה אני רוצה? אני רוצה לחיות, אני רוצה את הילדים שלי, אני רוצה את אשתי, ככה הוא בוכה. מאות אנשים עומדים שמה, ורואים את חבר שלהם, עומד שם ובוכה, כמו ילד קטן, מוריד דמעות, ומה הוא מבקש? אני רוצה חיים, ריבונו של עולם, אני רוצה לחיות, תן לי חיים. באותו רגע מספר הרב, אנחנו לא נשכח את היום כיפור הזה בחיים, אחד שאתה מכיר אותו וחי איתו, אתה יודע שאין לו הרבה זמן, כל הבית כנסת מתחיל לבכות, לא בכי של אתה צריך לי להוציא כמה דמעות, כולם בוכים, מתפרקים מבכי, מאות אנשים עומדים מה יעשו לו? ואנחנו לא נשכח את היום כיפור הזה בחיים. איזה התעוררות הייתה. טוב, נגמר יום כיפור, עובר שבוע, שבועיים, שלוש, ארבע, עובר סוכות, ואני הולך ברחוב, ופתאום אני רואה אותו רץ אליי, רב, רב, רב.
או, מאיפה, מה קורה, מה חדש, מה שלומך, איך אתה מרגיש? אומר לו, הרב, אתה לא מאמין, אתה לא מאמין. אומר לו, מה? באותו רגע הוא חזר מבית חולים. קראו לו לאיזה סדרה, איזה משהו, וזה. אומר לו, טוב, צריך לעשות לו צילומים עוד פעם לפני, לראות איך מטפלים, מה עושים. אין הרבה בנו לעשות, אבל לראות. עושים לו צילום והכל נעלם. הכל נעלם, כפשוטו, נעלם לא היה, אומרים לו, תשמע, לא מבינים מה קורה פה. נעלם, הבן אדם חזר לחיות כאחד האדם, הכל נעלם, ברוך השם עד היום, ממשיך וחי והולך לחיים טובים ולשלום. תראו מה זה, דימה אחת של יהודי, יודע שאין לו, אין לו מה להפסיד, יש לו עוד כמה ימים לחיות, אבל הם יחליטו מי יחיה ומי ימות, רק הקדוש ברוך הוא מחליט. אדם בדימה אחת, ברגע אחד של קבלה, ראינו מה שסיפרנו, את האישה הזאת, היא קיבלה על עצמה ללכת לעזור לתלמידי חכמים, לתת להם לאכול. הוא אומר את הגמרא, כל המאכיל תלמידי חכמים, כאילו הקריב קורבנות על גבי מזבח. איזה מעלה יש לדבר הזה. אדם בקבלה קטנה יכול לשנות. לשנות. אנחנו נמצאים פה שאף אחד לא ידע, כל אחד שומע דברים לא נעימים. אנחנו פה בישיבה, שיהיה בריא הרב וחיים טובים. כל יום עשרות, עשרות ועשרות, עשרות, שאתה לא יכול לשמוע כבר. והוא בוכה, והוא כואב, והוא נפטר, והוא זה, והוא מחלה, והוא השם ירחם, והוא פה, והוא לא יוצא. אתה רק לשמוע את הסיפורים האלה, להקל אותם, אתה כבר, אתה לא... אתה אומר, בונו של עולם, מה זה? וכל אחד בראש שנה הלך ואכל את התפוח בדבש, ואת הרוביה, והיה מבסוט. אבל אף אחד לא ידע מה היה על הגב. אף אחד לא יודע. כל דבר נחתם בראש שנה. הגמרא מספרת על רבי יוחנן. רבי יוחנן, היה לו שני אחיינים עשירים גדולים. והוא, פתאום מראש השנה, עבר ראש השנה, מדי פעם היה פונה אליהם בבקשת עזרה, יש איזה קלה יתומה, יש איזה אלמנה, בואו תעזרו. שמחה, נותנים חפץ לב. תמיד היו נותנים, אבל באותה שנה, כמעט כל כמה ימים, רבי יוחנן, תשמעו, רבותה, יש לי איזה מקרה קשה, ההיא אלמנה, ההוא זה, ההוא חולה, ההוא פה, כל שבוע, מקרים של הרבה מאוד כסף. הם מכבדים, זה, רבי יוחנן, זה לא איזה אחד. מה הרב מבקש? נותנים. סוף שנה, תקשיבו רבותיי, תראו איך הכל מדוקדק. סוף שנה, כמה ימים לפני ראש שנה, הם מקבלים מכתב מהמלך להגיע אליו לבדיקה בממונות, משהו לא קשיר. שניהם רצים לרבי יוחנן, רבי יוחנן תציל אותנו, דוד שלנו, תתפלל עלינו. שם זה לא כמו היום, בזמנה המלך בא, לא בצאת טוב, מחרים ממך את הבית, לוקחים אותך במקרה הטוב, זורקים אותם לצינוק, במקרה הטוב, אם לא מורידים את הראש. אין משחקים, לא יותר מדי, מגיע למלך ברגע שהגעת, שם יעזור. אמר להם רבי יוחנן, אל תפחדו, הכל בסדר, אתם חוזרים אליי עוד מעט, ואני אומר לכם מעכשיו, אתם הולכים ומשלמים קנס, 8 דינרי זהב, תתנו לו ותחזרו אליי. הרב נהיה נביא, מה זה, מה זה 8 דינרי זהב? טוב, קצת התעודדו, הלכו אל הרב, הלכו אל המלך, שם או זה, בודקו, אומרים, תשמעו, מה זה צריך להיות וזה, טוב, מה אתה רוצה? בבקשה, תביאו לי כל אחד 4 דינרי זהב, סך הכל 8 דינרי זהב, תביאו לו את זה, בבקשה, זה הקנס שלכם, לכו הביתה. הם קיבלו שוק של החיים שלהם, אין דבר כזה, אין מציאות כזאת, מה זה 8 דינרי זהב? שם זה מינימום בית, מחרים לך את הכל, מה זה? הם רצים לרבי יוחנן, אומרים לו, רבנו, מה היה פה? תספר לנו, מה זה? אין מישהו שיוצא ממנו חי בכלל. אמר להם, הרב, בוא אני אספר לכם. השנה טרטרתי אתכם, נכון? אמרו לי, כן, את האמת, הרב, מה, כל יומיים בא מקרה חדש. לא אמרנו, בשמחה, אהבה, באהבה. אבל מה הסיפור? מה זה הסיפור? ראש השנה שעבר אני חולם ששניכם השנה צריכים לאבד 1,800 דינרי זהב. השנה סכום כסף גדול מאוד, צריכים לאבד. אני אמרתי, את הכסף הזה גם ככה הולך. לפחות הכסף הזה אני לוקח, זורק אותו למעלה, לא מספיק שהם לא מפסידים אותו, עם עוגמת נפש, אני הולך שותה להם אותו לצדקות וחסדים דואים שיצילו אותם. הנה, יש לי פה את הרשימת הפנקס שלי, את כל המקרים שפניתי אליכם, בואו נעשה חשבון ביחד, כמה יוצא? 1,792 דינרי זהב שלקחתי ממכם. מראש הסתכלתי היום שבאתם אליי, אמרתי, עוד לא הגעתי למקרה הבא, נשאר פה עוד 8 דינרי זהב, זה מה שנשאר לכם לשלם. 8 דינרי זהב. לפעמים בשבוע האחרון של השנה, תראו פתאום השם ירחם, גם האדם, דברים מריצים, פעם, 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 זה הסיום של השנה, נשאר שבוע, טק, טק, לסגור את השנה, ולהתחיל שנה חדשה. אדם שנותן צדקה, הוא צדקה, תציל ממוות. אדם חושב שהוא נותן צדקה, הוא מעני. אומרת הגמרא, לעולם אין אדם מעני מן הצדקה. זה לא מספיק שזה לא יוצא לך מהכסף שלך. אם אדם נגזר עליו מראש שנה עד ראש שנה, נגזר עליו השנה, תרוויח 200,000 שקל. זה המשכורת השנתית שלך. ועכשיו אתה הלכת ומה, והוצאת 10,000 שקל השנה, הוצאת על צדקות. ה-10,000 שקל האלה לא נכנס לחשבון של ה-200, זה 210 כבר. יותר מזה, שאם השנה נגזר עליך להרוויח 200,
ונגזר לך להפסיד 30-40 אלף, בדברים לא כיפים בכלל, בית מרקחת, מכונות כביסה, מנועים, דברים, חוץ מהכסף שאתה מוציא, זה עוגמת נפש. לחכות שיחליפו לך, והוא תוקע אותך, וזה, והוא לא הגיע, וכן הגיע, לא נעים, להרדוף אחרי אנשים. אז לא מספיק שהכסף שאתה נותן צדקה לא נגרע מהכסף שאתה מקבל, הוא גם, מה? הוא מונע ממך שתוציא מהכסף של ההפסד, הוא מונע שאתה לא תוציאו בכלל. זה יוצא שהרווח הוא כפול. ומה? הוא צדקה תציל ממוות. אדם בשקל אחד, בשותפות קטנה, במשהו קטן, יכול להפוך את הגזר דין שלו 180 מעלות. מה? כי הוא היה שותף. זה השבוע האחרון של השנה שאדם צריך לדעת. לדעת להודות לקדוש ברוך הוא. זה גם דבר גדול. אדם מגיע לראש שנה, יש כאלה כבר מעכשיו מכינים. מכינים את התפריט של ראש שנה, ראש של כבש, עניינים, מכינים הכל. אבל יש עוד תפריט. יש תפריט גשמי ורוחני. הגשמי זה התפריט של האוכל והרוחני, מה? טוב, השנה בראש שנה אני מגיע, ואני מתחיל עם הרשימה. ריבונו של עולם, השנה אני רוצה בית חדש, אני רוצה רכב 22, אני רוצה העלאה במשכורת, אני רוצה פה, אני רוצה, יש לו רשימה, מה הוא הולך לבקש מהקדוש ברוך הוא בראש שנה? די, צריך להתקדם. הקדוש ברוך הוא אומר, סליחה, תגיד לי. קודם כל, עוד לא היה דין בכלל. אתה בא כבר לבקש ממני, ביקשת סליחה, אתה כבר בא לי רשימה למכולת. קודם כל, תמליך אותי, תגיד תודה רבה לשנה הקודמת. כמה אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא על השנה החולפת. דבר ראשון זה להגיד ריבונו של עולם, תודה. תודה. איך שנכנס ראש השנה, זאת אומרת שהשנה נגמרה, זהו. הדין הסתיים של השנה הקודמת. אני כבר יודע בדיוק לפטרות מה היה הדין שלי שנה שעברה. קודם כל, תודה רבה ריבונו של עולם שהרחמת עליי. אני יודע שזה לא היה מגיע לי, וכל מה שתת לי זה היה מתנת חינם. דבר ראשון, מזמור לתודה. תודה ריבונו של עולם. דבר שני, להמליך את המלך. יום ראש השנה זה יום המלכת המלך. זה כל העולם כולו נמצא בדין לפני הקדוש ברוך הוא. ומה אתה עושה עכשיו? בא לי רשימת קניות להגיד לי איזה רכב אתה רוצה חדש, ואיזה בית, ואיזה זה, ואיזה עלה, ואיזה פה. תגיד, אתה לא מתבייש? וזה זוטות. שלי. אנחנו אומרים, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. רגע, תחליט, זה אבא שלך? הוא מלך. מה הלך פה? אז אדם שהולך לדין ויש לו דין קשה ואומרים לו, וואי, איזה משפט יש לך? הוא כולו רועד מפחד. אבל שאומרים לו, תירגעו, אבא שלך זה השופט. כבר הוא כבר יורד לו אבן. אבל עדיין זה משפט. זה מה שאנחנו אומרים, אבינו מלכנו. אנחנו ביום ראש שלנו אומרים, אבינו מלכנו, נכון? שאתה המלך שלנו, ואתה דן אותנו, אבל אתה אבא שלנו. ובסופו של דבר, האבא יודע מה הבן שלו. יודע את הצרכים של הבן שלו, יודע את הדברים של הבן שלו. וזה כל אחד ואחד מאיתנו. קודם כל, לנצל את השבוע האחרון, לדעת שזה קריטי. כל שנייה שתהיה במהלך השנה הבאה, גם המגפה הארורה הזאת, האם היא תישאר חלילה או שהיא תלך מן העולם, תישאר רק אצל הגויים. זה הכל בראש השנה. שנה שעברה, כל מה שאנחנו רואים עכשיו, זה לא בנתיבי, ולא נתניהו לקח, שום דבר, זה קשקושים, זה כפירה אחת גדולה. זה בראש שנה נכתב, שככה זה יהיה, ביום פלוני זה ירד, וביום פלוני זה יעלה. הכל נכתב בראש שנה. מדוד, צפור, בדיוק, מי יעלה ומי ילך. הממשלה הזאת היא לא קמה ששונא תורה והולכים נגד התורה, לא קמה ביום הבחירות, היא קמה בראש שנה. כל מה שקרה ומה שקרה, והיוקר יאמיר, כמו שאומרת הגמרא סף מסכת סוטה, חלק מימות המשיח. היוקר יאמיר, תראו איזה מחירים, דירות, אוכל, מעלים את החשמל, דברים בסיסיים, הכל סל קניות פשוט, עלה לך בעשרות אחוזים, היוקר יאמיר. כל זה במה נכתב? הכל בראש השנה. אין משהו שעברנו השנה שעכשיו, ברגע זה שמתרחש בעולם כולו, ולא נכתב בראש השנה. איך לא נפחד? כמה אנחנו רוצים בטובת הילדים שלנו, המשפחה, האחים, אחיות, ההורים, כלל ישראל, החייל הזה, השם ירחם, השם יקום דמו, שנפטר היום, שהשאירו הילד לנשמתו, זה נכתב בראש השנה. ואנחנו, לא הוא לא התפלל טוב, לא, אנחנו. כי אם אנחנו היינו מקבלים קבלה עוד אחת טובה, עוד משהו, היינו מצילים. כי כל אחד מהאחים שלנו שהולך, זה אשמתנו. כי אנחנו, כמו שאמרנו, אתם מצווים היום כולכם, אנחנו כולם יחידה אחת, ואם אחד פשע, במקום הזה, חלילה, הוא מוריד את ההגנה במקום אחר. ומה? יכולנו ללמוד תהילים אחד, ללמוד אימה אחת, עוד קבלה אחת, מה לעשות? להציל אותו. אותו ועוד הרבה אחר, איתו ביחד. אז זה, קודם כל לעשות, לנצל את הימים הללו, כמו שאמרנו, אתה כבר נוסע באוטו, שים דברי תורה, ללכת לישון מתוך דברי תורה, לקום דברי תורה, להניח תפילין מוקדם, לא לדבר עם תפילין, אתה כבר מניח 5 דקות, 10 דקות, לא לדבר עם תפילין. דברים, אפילו שאתה יודע שאתה תקבל אותם רק עכשיו, רק בימים הללו, זה כבר דבר גדול. לברך ברכת המזון מתוך הכתב. אתה לא מברך כל השנה שכולה, שהכל מזונות זה, תברך. אתה כל השנה כולה לא שם ציצית, תשים עכשיו ציצית. כל השנה כולה, אתה בשבת
מתעצל, לא הולך לבית כנסת, הולך. מקבל שבת 10 דקות לפני. מוציא שבת רבנו תם. כל השנה כולה אתה לא מוציא רבנו תם. תוציא עוד 20 דקות שבת. כל הדברים האלה זה משקל כבד ביום הדין שמכריע את הכף. אנחנו לא יודעים מה יכריע את הכף. כמו שהגמרא אומרת שאנחנו צריכים לראות עצמנו בינוני. תמיד אנחנו צריכים לראות עצמנו במצב אמצע. עשה מצווה אחת, השרב שהכריע את עצמו וכל העולם כולו, לכף זכות. עשה עבירה אחת, שמרחם. אנחנו תמיד צריכים להרגיש שאנחנו באמצע. עד יום הדין, עד ראש שנה, עוד לא הוסיף לכף. עוד, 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 ועוד, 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 ועוד. אז אתה בא בראש שנה, אתה אומר, ריבונו של עולם, אני, ברוך השם, נכון, בטח יכלתי יותר, הייתי יותר, אבל באמת השתדלתי יותר. באמת, אתה ראית את ההשתדלות שלי, שעשיתי באמת מעל הסטנדרט שלי. בבקשה, אמך, ריבונו של עולם, תשאיר לי, תן לי אהבת התורה, תן לי רצון. ממילא אדם שממליך את הקדוש ברוך הוא, ועושה איזה שינוי קטן, מקבל על עצמו משהו, ממילא יכול להיות רגוע, ולדעת בעזרת השם, שבוודאי שאבא שירה את זה, ירחם עלינו, בעזרת השם, יגזור עלינו גזורות טובות, בעזרת השם נזכה כולנו לשנה טובה ומבורכת, שנה של בריאות, הצלחה ונחת, בעזרת השם, כל אחד מי שצריך זיווגים, מי שצריך זירה של קיימה, מי שצריך פרנסה, כל אחד בעניינים הפרטיים והכללים של כלל ישראל, הפרעה שלמה לכל החולים, לכל הפצועים, נזכה בעזרת השם רק לבשורות טובות, תכלה שנה וקהילותיה, תחל שנה וברכותיה. בעזרת השם תהיה שנת גאולה, שנת רווחה, שנת רצון. זכה למשיח צדקנו, אמן כן יהי רצון. פונה לצופים שלנו במערכת שי, בעזרת השם יום ראשון הרב ביקש להודיע, זה ערב ראש שנה, יום ראשון בלילה, בעזרת השם בשעה 11:30 בלילה הרב עושה פה דרשה, בשעה 12 יהיה פה התרת נדרים, 12:30 סליחות ברובם. ביחד עם הרב, זה דבר גדול ועצום. התרת נדרים וקללות חשוב מאוד לעשות. כתוב שאדם עושה עבירה, שמשמו מקפאים ומנודם לשמיים, 30 יום, לא מתקבל תפילתו ולא כלום. זה חלק מהתרת נדרים וקללות שעושים את זה. אז עושים את זה גם בערב ראש שנה וגם בערב כיפור. דבר שני, גם העניין של העזרה נזקקים. אנחנו לא הגענו אפילו לחצי סכום של שנה שעברה, וכל יום מתקשרים אלינו עשרות משפחות שרוצות עזרה. הלוואי שנזכה לעזור לכולם, אבל צריך את העזרה של הצדיקים שנוכל להעביר עליה. אנחנו רק שליחים. מעבירים את זה הלאה. אז כל מי שרוצה לעזור, בעזרת השם מתקשר למשרדי הישיבה, 03-909-1313, וגם העניין של ברכת השנה. כל השנה כולה, הרב פותח את ההיכל, מברך שם שם, עם פרקי תהילים בחורי הישיבה, גם זכות גדולה ועצומה, גם באותו טלפון מי שרוצה, 03-909-1313. רצון שנזכה לשנה טובה ומבורכת, כתיבה וחתימה טובה, אמן, כן יהי רצון.